אנחנו כאמור נכנסים כעת לבית חב"ד 25 שעות אחרי רעידת אדמה. יש פה הרס בכל הכניסה למקום. היה כאן בניין בבנייה והוא די קרס כאן על כל הכניסה. נמצאים כאן אנשים עם התרמילים, עם התיקים שלהם, שהגיעו פשוט חסרי קול למקום. למעשה כולם כאן יושבים וממתינים לראות מה יהיה. מסריקה? ככה נראית הרחבה של הבית חב"ד. במטבח מכינים עכשיו ארוחת צהריים לכולם. בבית חב"ד יש גם כמה נזקים בתוך המבנה. אין חשמל, אז אנחנו מסתפקים ככה לאור נרות בתוך המבנה. אנחנו נמשיך לעדכן מבית חב"ד קטמנדו, שיהיו רק בשורות טובות.